מיוחד של הפקולטה למדעי הנדסה, סטודנטים, מציקים, פרויקט, שנה ד' שהוא בעצם איזשהו מכלול, אינטגרציה של הלימודים שלהם במהלך ארבע שנים. בדברים שהם בעצם בחזית של הטכנולוגיה, בין אם זה בדברים שקשורים לממשק אדם מחשב, בין אם זה מערכות נבונות, מערכות רובוטיות, תהליכי ייצור, פיתוח של אלגוריתמים מתקדמים. האלגוריתם שפיתחנו הוא בעצם יוצר מודל של למידה מוקם מרשת נוירונית, שהמטרה שלו היא בעצם ללמוד לזהות תכנים מתקשבים ברשתות החברתיות, וככה להוביל לצמצום של החשיפה שלהם ברשת. הגעתי לחפש פרחים חדשים בתחומים שקשורים בתחום הביטחון, בנושא מזל"טים בעיקר מעניין אותנו. אנחנו רוצים גם בוגרים שיכולים להצטרף לתעשיות שלנו. אני מקווה למצוא את מה שאנחנו מחפשים. עכשיו מסיים את התואר בהנדסת מערכות תקשורת. השתלבתי כבר לפני כמה חודשים פה בפארק הייטק בבאר שבע בחברת פייפל. הדבר הכי נוח פה שאני יכול לחצות מהאוניברסיטה את הגשר ולהגיע ישר למשרדים אחרים. ההבטחה הגדולה ביותר של עולם ההייטק, של הסייבר, של החדשנות, זאת העיר באר שבע. וזה בזכותכם, וזה בזכות החברות, וזה בזכות האוניברסיטה, וזה בזכות הממשלה, וזה בזכות השותפות של כולנו.